שלום וברכה, אנחנו ככה נמצאים בשעות הצמודות לראש השנה, השיא של אלול, אחרי העבודה של אלול, יותר ומפחות, אבל הנה אנחנו מגיעים לאלול, מסיימים את אלול ומגיעים לראש השנה, לימים הנוראים, המלך חוזר לביתו, מתוך השדה. אני רוצה, חשבתי ככה, בתור הכנה, לראש השנה, להתבונן לזה סיפור, לקרוא סיפור שהקרליבך נקרא אותו ככה קרוב לי לשנה שלנו, קרליבך, ואחר כך נתמלם בסיפור. וככה מספר הרב קרליבך, שמעתי סיפור ממש לא יאומן, כי סיפור. פרופסור בכיר באוניברסיטה בארצות הברית, אוניברסיטה חשובה. מסיבה כזאת או אחרת, לחץ החיים, פתאום הפרופסור הזה נעשה שיקור כרוני, קבוע. בשלב מסוים, כדרכם של שיקורים כרוניים, הוא לא יכול ללמד. פוטר ממשרתו, פוטר ממדרגתו. ירד וירד וירד. הוא בילה את זמנו בברים ובפאבים, ושם ירח. ככה, ירד בכל מה שיש. אחרי כמה זמן רצו חברה ותיקים יחדיו, וגם הוא אומר, אי אפשר לראות את חבר שלנו גובע. חברים, טובים. מה, נשאיר ככה את חבר שלנו, פרופסור, אין לו כלום היום. והם החליטו, חייבים לעשות משהו. והם אמרו, אנחנו נאמין אותו חזרה לארגן. הם באו אליו, אמרו לו, יליד יקר, יליד מתוק. אנחנו לא יכולים להמשיך לראות אותך ככה. מצב כזה, אנחנו נעשה הכל כדי שתחזור למה שהיה לפני. נחזיר אותך לאוניברסיטה, נחזיר אותך ללמד. הם שכרו לו חדר בבית מלון, לתת לו קצת שקט. בית מלון מפואר, קנו לו בגדים חלשים. הצליחו אפילו לסדר לו חוזה עבודה על תנאי באוניברסיטה. הם ממש רצו להחזיר אותו למה שהיה, להחזיר את הכבוד העצמי, את הביטחון העצמי, כל מה שהיה. אחרי כמה שבועות חשבו ככה הוא צריך להשתקם, אמרו בוא נארגן מסיבה, לתת לו כוח, עוד יותר, לשמוח אותו ביחד. ובאמת הם רצו לתת לו את הכל כדי שיצא. למחרת בבוקר הם באו, דפקו על הדלת. אבל, לא הייתה תשובה. דפקו חזק, אמרו לו, אתה צריך ללכת לאוניברסיטה, ללמד. אין תשובה. באיזשהו שעה אמרו, צריך לבדוק מה קרה? פרצו את הדלת, פתאום מה הם באים שם. את אותו פרופסור פשוט, שוכב בבגדים קרועים. הקוק ויסקו מלחץ. והביט בהם בעצב נורא, ואמר להם, אני מצטער חברה, הביט איתה יקר. אני לא חושב שאני יכול להצליח. הוא הצביע על הבגנים החדשים שקנו לו ואמר, אתם יכולים לקחת אותם כי יותר אני מה לעשות. כאן הסתיים הסיפור. אני חושב שסיפור קורה עליהם. סיפור באמת קשה, קשה ככה לחשוב על אותו אדם, מסכן. אבל יכולות, מה יכולים כן להכנס לעצמם? לראות על שיכון, שיכור כרוני, אדם שנכנס לחזרתיות, כל הזמן חזר אותו דבר, נופל. בלי נופל ייקח כוח. התשובה היא ראש השנה. ראש השנה זה הכוח. מה זה ראש השנה? ראש השנה בעצם זה סתירה לוגית. השנה, חזרה, שניות, שונים את אותו דבר, חוזרים על אותו דבר. קבוע, חיים שלנו חוזרים כל הזמן. מה שעשינו אתמול, נעשה היום, מה שעשינו נעשה היום, נעשה מחר. אותו סדר כל יום אתה קם, מוציא את הילדים, מגיע לסדר בוקר, רץ לעבודה, רץ ללימודים באוניברסיטה, מחזרותיות. האם יש תקווה לשינוי? האם יש תקווה להפוך את השניות הזאת לשינוי? פה נכנס התשובה. כן, יש בורא לעולם. מה זה יש בורא לעולם? יש ראש לעולם. כשיש בורא לעולם, אחד הוויכוחים הגדולים, אחד היסודות בעם ישראל זה חידוש העולם מול קדמות העולם. שורש הוויכוח הוא אולי פילוסופי, אבל מהות הוויכוח היא מוסרית. האם אתה אומר שיש העולם קדמון, אז אין שינוי לעולם, אין תקווה לעולם, אין דרך, העולם חוזר וחוזר וחוזר, עם שינויים קטנים. אבל אם אתה טוען שיש חידוש, יש בורא לעולם, אז אתה מבין שיש תהליך, יש ראש להתחלה. כל החזרה הזאת היא מתחילה במשהו. ומעלה כל רגע ורגע יש אופציה להתקדם. יש אופציה להתחיל משהו חדש. ראש השנה אנחנו מכריזים, חוגגים את השנה החדשה, חוגגים מתוך הכרה שאנחנו מתחילים, יכולים להתחיל משהו חדש. ככל שנחוש יותר את הבורא לעולם, את המלאכת השם, את הראש של השנה, נוכל להפוך את החזרה הזאת לשינוי. ולכן, בדעה האחרונה, אנחנו יכולים לראות שגם את יום הדין, הקדוש ברוך הוא לא עשה בכל שבוע. כמו שעושים בכל העולם החילוני,
החיצוני, העולם החול, שאתה עושה מאזנים לפני ראש השנה. פה את המאזן, את הדין עושים בראש השנה. למה עושים בראש השנה? כאשר הוא אומר, אני לא מסתכל על האחור כדי לתת לכם ראש. אני מסתכל מכאן ואילך. ראש השנה, אני נותן לכם את הכוח בשנה החדשה להתחיל דברים חדשים, ולברך את כולנו שנזכה שבשנה הזאת, לא רק שראש השנה יהיה ראש השנה, אלא כל רגע ורגע, כל בוקר, כל שנייה, שהקדוש ברוך הוא מחדש את החיים, כל רגע ורגע, מחיי את העולמות, כל רגע ורגע נרגיש את הראש הזה, את הרצון להתחיל, את הכוח להתחיל. נזכה כולנו, מכל עם ישראל, מתור שותפים של הקדוש ברוך הוא, חיילים שלו, נוכל להיכתב ולהיחתם, ועל תאר חיים טובים, בספרם צדיקים ברורים, אמן, בשורות טובות, שנה טובה.